תמיד תהיתם איך יש אנשים שמספיקים הכל, בזמן שרובנו מרגישים שאנחנו לא באמת מגרדים את קצה הפוטנציאל שלנו? אז מה אם הייתה דרך לשנות את כל המשחק? בסקירה הזו אנחנו הולכים לפרק שיטה מהפכנית שמבטיחה לעזור לנו להשיג יותר בפחות זמן, והכל מבוסס על הספר המדהים שנת 12 השבועות. אוקיי, אז הנה מה שנעבור עליו. קודם כל נזהה מה באמת עוצר אותנו. אחר כך נבין למה תכנון שנתי זה רעיון די גרוע. משם נגדיר מחדש את כל מה שחשבנו על זמן, נלמד את הכלים המעשיים לביצוע, ונקנח ברעיון פילוסופי עמוק על מציאת גדולה בכל רגע ורגע. יאללה, נתחיל מהשאלה הגדולה. למה בעצם כל כך מעט אנשים באמת, אבל באמת, מממשים את הפוטנציאל שלהם? האם זה עניין של כישרון? של ידע? ובכן, התשובה כנראה תפתיע אתכם. והציטוט הזה של אדיסון, וואו, הוא פשוט קולע בול. הוא מדבר בדיוק על הפער הזה, אתם יודעים? הפער בין מי שאנחנו יכולים להיות לבין מה שאנחנו עושים בפועל. ובפער הזה, רוב החלומות פשוט נשארים חלומות. אז מה הסיפור? מה עוצר אותנו? רובנו תקועים במחשבה שחסר לנו משהו, שצריך ללמוד עוד, להיות מוכשרים יותר, או למצוא את רעיון $1,000,000 הבא. אבל האמת, לפי הספר, היא שהבעיה נמצאת במקום אחר לגמרי. והנה זה מגיע. המחסום האמיתי. הדבר האחד הזה שמפריד בין המצליחנים לכל השאר הוא לא רעיון מבריק, הוא פשוט ביצוע. היכולת לקחת את הדברים החשובים האלה שצריך לעשות ולעשות אותם, שוב ושוב ושוב. כי בסוף השוק לא מתגמל רעיונות, הוא מתגמל ביצוע. עכשיו בואו נדבר על האויב השקט. זה שרובנו בכלל לא יודעים שנלחם בנו. זה שחותר תחת כל ניסיון שלנו לבצע. וקוראים לו התכנון השנתי. מכירים את זה? ינואר מגיע, אנחנו מלאים בהחלטות חדשות, אנרגיות, קונים מנוי לחדר כושר, ואיכשהו עד פברואר הכל מתפייד. למה זה קורה לנו כל פעם מחדש? התשובה, באופן מפתיע, קשורה למבנה של השנה עצמה. ופה חברים קבור הכלב. חשיבה שנתית נותנת לנו הרגשה מזויפת שיש לנו את כל הזמן שבעולם. כשאנחנו בינואר, דצמבר נראה כמו נצח, אז אנחנו אומרים לעצמנו, טוב, לא נורא, יש עוד 11 חודשים לתקן. התחושה הזאת היא מתכון בטוח לתחיינות. תחשבו רגע על הווייב של ינואר לעומת דצמבר. בינואר הכל רגוע, יש זמן, בדצמבר פאניקה. כל דקה חשובה, פתאום יש פוקוס מטורף. הלחץ הזה, הדחיפות הזאת, היא מנוע טורבו לביצוע. והתכנון השנתי פשוט מכבה את המנוע הזה למשך רוב השנה. אוקיי, אז אם התכנון השנתי הוא הבעיה, מה לעזאזל הפתרון? וכאן נכנס רעיון די מהפכני שמשנה את כל כללי המשחק. תקשיבו טוב, תשכחו משנה של 12 חודשים. מעכשיו שנה זה 12 שבועות. כן, בדיוק. לא רבעון, לא תקופה, שנה שלמה. במקום שנה אחת ארוכה ומתישה, יש לנו 4 שנים קצרות, ממוקדות ואינטנסיביות. ולמה זה פשוט גאוני? כי פתאום הדדליין תמיד מעבר לפינה. הדחיפות של דצמבר קיימת כל הזמן. כל שבוע הוא קריטי, אי אפשר סתם לבזבז אותו. והחלק הכי טוב, אם פישלתם בשנה אחת, לא צריך לחכות עד ינואר הבא. אחרי 12 שבועות, בום, מקבלים דף חלק והתחלה חדשה. וזה עובד? בואו נדבר מספרים. הספר מספר על יועצת פיננסית בשם N, שהקפיצה את התפוקה שלה תחזיקו חזק, 400%. 400%. היא לא עשתה שום דבר חדש. היא פשוט ביצעה בעקביות את מה שהיא כבר ידעה שהיא צריכה לעשות. טוב, זה נשמע מדהים, אבל בואו נהיה פרקטיים. איך עושים את זה תכלס? בואו נצלול לעקרונות שהופכים את כל השיטה הזאת למשהו שבאמת עובד. אז כל המערכת הזאת יושבת על 4 עמודים. קודם כל, החזון, שזה הלמה שלנו. אחר כך התכנון, שזה המה שנעשה. אז יש מדידה, כדי לדעת איפה אנחנו עומדים באמת, ובסוף, ניהול זמן, שזה איך נכניס את הכל לחיים. הכל מתחיל מהחזון, כי בואו נודע בזה ששינוי זה קשה, זה לא נוח. אם אין לנו למה ממש חזק שידחוף אותנו, אנחנו פשוט נוותר כשיהיה קשה. החזון הזה, התמונה העתידית הזאת, היא הדלק שלנו. אבל חזון בלי תוכנית זה סתם פנטזיה יפה. זה לא מספיק. כדי שזה יהפוך למציאות, חייבים לחבר את זה לפעולות ממשיות. ופה ההבדל הגדול. במקום תוכנית שנתית מפוצצת ומבולגנת, פה מתמקדים. מטרה 1 עד 3, לא יותר. ואז מפרקים אותן למשימות קטנטנות, שבועיות. פתאום יש קו ישיר וברור בין מה שעושים היום לבין איפה שרוצים להיות בעוד 12 שבועות. ועכשיו בואו נגיע לחלק האחרון, והוא אולי הכי חשוב. רעיון שבאמת יכול לשנות את כל נקודת המבט שלנו על הצלחה והישגים. תקשיבו טוב למשפט הזה. תוצאות הן לא השגת הגדולה, הן רק אישור שלה. זאת אומרת, הגדולה היא לא הגביע בסוף, היא לא הבונוס השמן. כל אלה הם רק הקבלה, ההוכחה החיצונית למשהו שכבר קרה קודם.
אז מתי הרי גדולה קורית? היא קורית ברגע הזה. ברגע שבוחרים לעשות את הדבר הנכון, גם כשלא בא, גם כשקשה. הצלחה היא פשוט סכום של אלפי בחירות קטנות ועקביות כאלה, יום אחרי יום. היא לא אירוע חד פעני. ואין דרך טובה יותר לסכם את זה. העתיד שלנו הוא לא נכתב על ידי החלומות שלנו. הוא נכתב על ידי מה שאנחנו עושים עכשיו. כל פעולה קטנה, כל בחירה נכונה, היא כמו פתק הצבעה לעתיד שאנחנו רוצים לבנות לעצמנו. וכל זה מתנקז לשאלה המדהימה הזאת של מרי אוליבר. כי בסוף כל השיטה הזאת היא לא באמת על פרודוקטיביות, היא כלי. כלי שעוזר לנו לענות על השאלה הזאת. מה אנחנו מתכוונים לעשות עם החיים היחידים, הפראים והעיקריים האלה שיש לנו? והרעיון הוא פשוט להפסיק לתכנן את התשובה ולהתחיל לחיות אותה. 12 שבועות בכל פעם.